כל ששון וכל שמחה, איי איי חזקים האלה משאלותינו, אמיץ יעשה בקשתנו, והוא ישלח במעשה ידינו, ברכה והצלחה, איי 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 ברכה והצלחה, חודש מבורך. בעזרת השם לרפואת האימא, לשמחה בת מרים, לרפואת כל עמו ישראל, בשמחה, הקדוש ברוך הוא ימלא כל משאלות לכם דבר. כל השמות האלה שיש לנו פה במחברת, בעזרת השם לא נכיר אותם היום כי אנחנו מתחילים יחסית קצת מאוחר, אבל הכל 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 בעזרת השם לרפואה, לשמחה, לברכה. וישמע לבית זה כל ששון וכל שמחה לאביחי, אביחי בן חנה ברכה, בעזרת השם. היום יש לו אירוסין בבני ברק, זו גם הייתה הסיבה שחשבתי שאני לא אגיע לשיעור, אבל אבא שלו הרב שמואל יצחקי הצדיק גזר עליי שאני בא לתת את השיעור ואני לא מגיע, וכיוון שאני שומע לגדולים אז אמרתי אין בעיה, בסדר, אני אבוא לשיעור. ישבתי רב שמעון, אמרתי שאני מגיע, והיה ברוכים הנמצאים. תודה רב שמעון, השם ישמור אתכם צדיקים, השם ישמור אתכם צדיקים. טוב, תראו, אני, מה אני אגיד לכם, אנחנו מה? לא מריחים משיח, לא מריחים, לא מריחים. עוד קשה, מה? בעזרת השם, נכון, יהיו עוד קצת קשיים חד שלום לעולם ישראל, על העולם כולו, אבל אנחנו הולכים לקראת האור, אנחנו בכיוון הנכון צדיקים, אין מה לעשות, בכיוון הנכון אנחנו. קיבלתי מכתב מיהודי יקר, קוראים לו שמואל גלנץ, הוא גר בגבעת מסוע, מתוק מדבש. כשסיפרתי את הסיפור על אריק שרון בזמנו, שהוא בא אליי בחלום שלוש פעמים, הוא שמע את זה והוא נזדעזע. הרי חזרתי בתשובה בחווה של אריק, ואריק בא אליי בחלום כשהוא קומה. כן, בא אליי, כן, והוא אמר לי שהוא זקוק לי, שאני אבוא אליו. אני את הסיפור הזה סיפרתי כמה פעמים, אפשר לראות את זה באחד השיעורים שנתנו. עוד פעם, עוד פעם, צדיקים. זה חוזר על עצמו כמה פעמים כבר. לא שמעתם? רב שעיה, מה אתה אומר? עוד פעם? אבל אנחנו סיפר... רב שעיה אמר עוד פעם, גמרנו. אני רבי ומורי רב שעיה, צדיק השם ישמור אותו. אז אני אספר את זה עוד פעם. אבל אני אגיד לכם מה, אני בכלל חשבתי לתת שיעור אחר, אני רק הבאתי את זה פה להזכיר כדי שאגיד לי בשיעור הבא או בעוד שני שיעורים. יש להם גם את פורים. טוב, אז אני אזכיר. אריק שרון היה ראש ממשלה. כן. מה כן? אתם יודעים מה זה ראש הממשלה? אני מפנמה. אתה מפנמה, ברוך השם, מהתעלה שם, ברוך השם. השם יברך אותך. ראש ממשלה זה תפקיד שבחתימת יד הוא הופך עולמות. מה זה הופך עולמות? הוא יכול לייבש ים, להפוך אותו לנמל. הוא חתם. הוא יכול להפוך הר, לחצוב את כל ההר, לרוקן אותו ולמלות אותו במה שהוא רוצה. באמל"ח, באוכל. עיר, עיר, עיר לשעת חירום. מה? עיר, אתה רואה אר, אבל כולו חפור. תפקיד מאוד ריכוזי. קדוש ברוך הוא מאיגר רמה, בשנייה אחת הפך אותו לבירה עמיקתא. ראש ממשלה. טון, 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 חמש פעמים, מרדכי. כל ישראל מירושלים. השעה 11 בלילה, וערך חדשות מפי מלאכי חזקיה. ראש הממשלה אריאל שרון הובהל לחדר הטראומה בבית החולים הדסה עין כרם. הובהל זה אומר מהחווה שלו. בארצות הברית זה לא היה קורה. בארצות הברית יש מסוק מוכן לדברים כאלה. אם ראש הממשלה קורא לו משהו, מסיקים אותו. אז לקחו אותו אבל באמבולנס. ככה רצה בורא עולם. הוא הגיע לבית החולים ומרגע זה הוא נעלם. אין ראש ממשלה. מיד קראו לאולמרט ועשו אותו, הוא היה ממלא ראש ממשלה, קראו אותו, השביעו אותו בכמה דברים, גילו לו כמה סודות, נתנו לו כמה הסברים, אני לא יכול לפרט, כל מיני פיצוחים וכל מיני דברים כאלה, אתם יודעים, וזה. מה? טקסין, כן, טקסין.
הוא נהיה ראש ממשלה, לא בפועל, ממלא מקום, אחר כך... והוא שכב בבית החולים כמה שנים. כן, יכול להיות. אחרי 3-4 שנים, אולי הוא בא אליי בחלום. אילן, אני זקוק לך. אני מבקש שתבוא אליי. הפעם השנייה שהוא בא אליי, הוא בא קצת כעוס, מה שנקרא עם טון קצת יותר תקיף, אבל עדיין מרוכך. אילן, אני זקוק לך, תבוא אליי. למה לא באת אליי? היום השלישי הוא בא אליי בחלום עוד פעם ואמר לי, אילן, בשמיים לא ייתנו לי רשות לבוא אליך פעם נוספת. אני מבקש ממך, מתחנן. אני זקוק לך, תבוא אליי. ואני רוצה להזכיר לך שחזרת אצלי בתשובה בחווה, ויש לי בשמיים זכויות על כך. אני כבר לא יכולתי לישון. לא יכולתי לחזור חזרה לישון. אחרי החלום הזה 3 פעמים, ככה יום אחרי יום, הלכתי בבוקר, התקלתי ותיק, הלכתי גדול, אמר לי, אין לך מה לעשות פה כרגע. תרוץ אליו, תגיד לו, תלחש לשמוע ישראל באוזן. קשרתי לו, אמרי, הבן שלו, אמר לי, אילן, תבוא, אתה רוצה להיכנס. הוא אומר, לא ייתנו לך, הכל סטרילי. תבקש מהם, אני אומר, אילן, אני יודע מה שאני אומר, לי לא נותנים להיכנס, רק אם יש החמרה וזה לקראת הסוף או משהו, אבל ככה לא נותנים. אמרתי לו, טוב, תעשה השתדלות, אבל אני אעשה השתדלות. נפגשתי אחרי כמה שעות בתל השומר, אמר לי, לא הצלחתי להשיג מהם אישור. ניסיתי אני להשיג אישור, לא הצלחתי גם אני. אני שואל אותו, איפה אבא שוכב? הוא אומר לי, פה, הנה, קיר הגבס הזה, חתכו את החדר, יש פה קיר גבס, אבא שוכב מאחורה. ואיפה הראש שלו? אומר, פה לידך. אמרתי לו, תביא שתי כיסאות, תביא שתי כיסאות, הוצאתי ספר תהילים, ונתתי לו בקוף יפתת אלפה בטה לקרוא על שם אבא שלו. תהילים, ואני קראתי מכתב שכתבתי לו. לפני שנים, מהשומר לראש, על כל מה שקורה עכשיו. אני צריך יום אחד לבוא להכיר לכם את זה. לא נבואה. אם לא נביאים אנחנו, נביאים אנחנו. הכל, מה שקורה עכשיו הכל. עם אמריקה, ועם הערבים, ועם הגאולה, ועם המשיח, ועם הבלגן, ועם... הכל, הכל כתוב שם. בקיצור, הורדתי כמה דמעות ונסעתי הביתה. נסעתי הביתה. הוא אחרי 3 ימים בא אליי, כשהוא שמח מאוד, הוא נמצא על הרים גבוהים, מוריקים, ליד, באזור מירון צפת, ואומר לי, אילן, אני מודה לך, הוא מעריך את כל מה שעשית למני שבאת אליי, ובמיוחד שנתת לעומרי הבן שלי לקרוא תהילים בשבילי, עליי. אמרת לו, נתת חוזר אלינו, אמר, עוד לא הגיע הזמן. קשרת לעומרי, אמרת לו, תשמע, מרגע זה יחול שיפור במצבו של אבא, ותזכור מה שאני אומר לך, שהוא יעזוב את בית החולים ויחזור חזרה לחווה. זה כמו שאני אומר, עכשיו עוד 2 דקות זורחת השמש. מה השעה עכשיו? 11:10 בלילה? עוד 2 דקות זורחת השמש. הכל מכונות שם. אדם לא מתפקד, היה ראש ממשלה, כלום, רק מכונות. זהו. מונשם מורדם. הוא חזר לחווה אחרי 8 חודשים. יורידו ממנו דברים, חזר לחווה, טיפלו בו בחווה. סיפרתי את הוא יצא מבית חולים וטיפלו בו בחווה, כבר לא בבית החולים. מדי פעם היו מחזירים אותו לחווה, אבל רוב הזמן נשאר בחווה, מטפלים בו, היה משחק עם הנכדים שלו. את הסיפור הזה סיפרתי, מה? הוא ממש היה במצבים שהיה מי שהתעורר, כן, כן, חלק מהזמן הוא התעורר, ממש ככה. עכשיו אני, מה? לא שומע. לא, לא, ממש לא, זה כבר גמרנו, זהו, נגמר. עכשיו, את הסיפור הזה אני סיפרתי, אנשים יכולים להרים גבה, מה אתה, חלומות שם ידברו, מה אתה, מי יכול להאמין לך? זה לא מעמד הר סיני שעם שלם רואה את המעמד הזה, וכבר 3,300 שנה זה עובר מאב לבן ועד לבן ועד לבן, ורק טיפשים לא מאמינים בזה. וכולם ראו, כל אומות העולם ראו. שור לא גאה, ציפור לא צייץ, הים כולו לא זז, שרפים לא אמרו קדוש. איזה מחזה זה היה? כל עם ישראל עומד מקבל תורה בהר סיני. כל העולם מזדעזע. באים לבילה, מה הולך פה? מה להם, השם עוז לעמו ייתן. כולם צועקים השם ורחמו ושלום. זה מראה שכל עם ישראל ראה, כל העולם ראה, אז אי אפשר להכחיש אותו. למרות זאת יש אנשים שמכחישים. אבל אדם אחד להם מספר חלום, מי אמר שחלמת חלום? מי אמר שחלמת חלום בכלל? היהודי הצדיק הזה שמע אותי, את הסיפור הזה, והוא
ממש התחבר לנשמתי. אדם יקר מאוד, שמואל גנץ. אומר לי, אני רוצה לשלוח לך, הראה לי, אמרתי לו, תראה לי, אין את המדיה הזו, אין לי את הוואטסאפ, סמארטוטים, אייפונים, אפיפונים, לא מיילים, לא יודע, צדיקים, לא יודע, לשמות, לא יודע. אמרתי, טוב, תן לי, נשלח לך בדואר, אז שלח לי את זה בדואר. עכשיו, הוא מפחד בדואר שהמכתב יגיע בעוד שנה, אז הוא שלח מישהו במיוחד לפי הכתובת שעשינו את בתיבת הדואר. כי בדואר, אתם יודעים, שולח מכתב, הוא מגיע אחרי החתונה. שולח הזמנה, הוא מגיע אחרי החתונה. עד שמגיע דואר. חבר'ה, אני חייב לקרוא לכם. שיניתי מהתוכנית של השיעור, לא קרה כלום, זה גם חלק מהשיעור, זה חלק מהאמונה. עכשיו, הסיפור הזה הוא 3 עמודים שהוא שלח לי. אני לא הולך לקרוא את הכל. אני אקרא עמוד אחד כל שיעור, וישאיר אתכם במתח לעמוד הבא. מה? דתי, יהודי דתי, כן. עכשיו, אני אגיד לכם מאיפה המקור של הסיפור. הסיפור הזה הוא בעליבות המחבר, רב יעקב לוי, קובי לוי, מכירים. זה שמדבר כל פעם נגד התקשורת והטכנולוגיה שעשתה שמות בעם ישראל. תקשיבו, אני מדבר לכם על החלום. יש אנשים שיכולים להרים גבה, כן, להרים גבה, מה? ראש ממשלה, אני רוב העבודה הביטחונית שלי בשירות הביטחון הכללי הייתה כמעט מול אריק. למרות שעם ראשי ממשלה ונשיאים ושרי ביטחון, אבל עם אריק הייתי המון זמן, עשיתי איתו שעות, ימים ולילות בארץ וחוץ לארץ, בחווה. הייתי מאבטח של ראשי ממשלה, של ראש ממשלה, כן. אני רואה שאתה חדש בשיעור, זה בסדר. פנים חדשות, כן. אז זה בסדר. אבל אם אתה רוצה, תוכל להסתכל בהרצאות הקודמות, אז תוכל תבין את הרקע, אבל ברוך השם. יחזקאל יום טוב, היה סוחר מצליח של בגדי ילדים ונוער. בבעלותיו היו 2 חנויות מרווחות וקדושות קליינטים. אחת בארץ והשנייה בירושלים. קרוב ל-20 שנה שהקופות מצלצלות והוא רואה ברכה בעמלות. שלא תטעו לרגע, מדובר ביהודי ירא שמיים בתכלית. אשר מעבר לעשירותו הרבה, הוא עסוק עד למעלה מראשו בעיקר במצוות של הכנסת כלה. אין מי שלא יודע, ואין מי שלא מכיר, ליחזקאל פנית, לא טעית. יחזקאל פנית וסכום כסף זכית. רק תביאו הזמנה, והמלצה מרב שמכיר את החדן והכלה, איך אומר, אני לא מעשר. היה אומר מיודענו, זה אותו יום טוב יחזקאל. אני נותן חומש, 2 עשירות מרווחה לטובת הכלל, זה לא שלי. אני לא מתעסק עם גזל, מה? צדיק. הרב שמעון נשען, הוא רוצה, זה לא בשבילו, רק לעשות חסד. יש כתובת? לא, לא יודע, אין פה כתובת. שנייה, הכתובת, זה הכתובת. בורא עולם, הוא הכתובת, הוא מפנה שצריך. אני לא מעשר אומר. הוא היה אומר בלעניין, אני נותן חומש. כן, 2 עשירות מרווחי לטובת הכלל, זה לא שלי, אני לא מתעסק עם גזל, הכסף הזה שייך לחתנים, לכלות, יתומים ולשאר עמך בית ישראל, ואני לא עושה טובה לאף אחד, הם עושים לי טובה שהם לוקחים. תראו איזה גישה לחיים. זו הגישה. העונג הכי גדול שיש לאדם זה לתת. אדם נותן איך הוא מרגיש. למה? כי זה מידתו של הקדוש ברוך הוא. הקדוש ברוך הוא אף פעם לא לוקח, הוא רק נותן. אז הם עושים לי טובה שנוקחים. החיים זרמו עליו בחן ובחסד. היה לו נחת מילדיו ומכמה נכדיו לגורכם וכולנו בעזרת השם. והכל שט אצלו על מי מנוחות. עד. שבוקר אחד קם אדון יחזקאל יום טוב. קצת מסויט ומבועל. עיניו הקרינו דוק של רעדה ופחד לפיו היה כפוב משהו, מבלי יכולת ליצור את החיוך הנצחי הקבוע שלו שנטוע על פניו. יחזקאל, אתה נראה לא טוב. קרה משהו? שאלה אותו, כן, העזר שנגדו, שידיו הכירה את כל תפניו. יש לך לחץ בחזה? אולי כדאי שנלך לרופא לבדוק לחץ דם? כן, אף פעם, 1,000 פעם, אני מזהירה אותך להפסיק לשתות משקאות מתוקים.
השם ישמור עליך כשלא תקבל לסכרת. האישה טובה ובעלת חסד הייתה הגברת ישראלה יום טוב. אשר מעבר להחזקת הבית ביד רמה, היא שימשה גם כיד מינו של בעלה בעסקיו השונים. היא הייתה יועצת ארגונית, מומחית פיננסית, ולא היה יוצא או נכנס מבלי שהיא עודכנה ואישרה. יחזקאל היה מגחך מפעם לפעם בשיחות עם חברים. אני אסמן לי מדי פעם, כי הכתב צפוף, אני לחזור אליו, אני קשה לי כל פעם, כשאני מסתכל עליכם. אז כן, אישרה. יחזקאל היה מגחך מפעם לפעם בשיחות עם חברים. אני, ברוך השם, לא מפריע לישראלה, אשתו, לנהל את העסקים שלי ולחנך את הילדים. לא מפריע. צוחק היה, קרה, צחוק. כן? אבל הפעם פניו של יחזקאל באמת שידרו מצוקה. ואשתו, מבלי לחשוב פעמיים, הורתה לנהג שלו להוביל אותם לקופת חולים. ללא שירות היא נכנסה לחדרה של רופאת המשפחה, דוקטור נחמה קצין. והתחננה לפניה שתדאג ליחזקאל שלה, ולמקסימום בדיקות, אבל מקסימום, כל מה שאפשר. כי היא חוששת חס ושלום, פן אולי השם ישמור, מי יודע. העיקר שיחזור לו החיוך לפנים. שעתיים אחר כך יצאו הזוג יום טוב מקופת חולים ופנו לעיסוקיהם. למחרת בבוקר צלצלה דוקטור קצין ואמרה. מה אמרה? כל הכבוד הרב שמעון, אף יעלק לשמה. אף יעלק. הכל תקין. לחץ הדם תקין, סוכר תקין, דם תקין, טרום גלוקסודי תקין, לא יודע מה זה. בקיצור, יחזקאל, מאיזה כיוון שלא תסתכלו עליו, הוא בריא בלי עין הרע. לכולכם צדיקים. זריז ומתפקד כמו בחור צעיר בפריחת חייו. נניח כבן 20, כן? רגע צדיק, אנחנו רק חלום. כן, חלום חלום. זהו, אנחנו רק התחלנו. בוא, אתה מכיר את זה? לא, אם הכל בסדר. אז ממה שאני אומר, אם אריק שרון וחלום, טוב, אתה... פסיינצה, ברוך השם. יום יומיים לאחר כאן, לאחר מכן, אחר כך, כבר שוב החיוך לפניו של הסוחר הצדיק יחזקאל, שב החיוך לפניו של הסוחר יחזקאל. אבל בערב, מה? הרב שמעון, נשמה שלי, דקה סבלנות, שנייה, אתה רוגים את ה... אני מברך שהכל, זה אני מוכן לעשות. ברוך אתה, אדוני, אלוהינו, מלך העולם שהכל נהיה בדברו. איזה טעם. מה אתה שם שם בתה הזה? אתה חייב לגלות לי. וואי. כן, תמיד תמוס עושים לי ככה. שייך, אתה ייקח את זה לכל אלה, תן לאברכים. חבר'ה, אם אנחנו גם עושים מזכירים אברכים, אז אני אשמח לקבל כספי מעשרות מכל מי שיכול עבור הכולל שלי לאברכין, לפורים, לפסח. אפשר לתת את זה לרב שמעון, לא חייב לתת את זה שירות לרב שמעון, והוא ימצא את הדרך להעביר לי את השם. השם ישמור אתכם. זה מצווה גדולה, אין מה לעשות. להחזיק אברכים זה כוח של חיים. טוב, אחרי יומיים מתפקד חזק כמו בחור צעיר בפחד ימם, נניח בן 20. יום יומם, לאחר מכן שב החיוך לבניו של הסוחר הצדיק יחזקאל. אבל בערב שבת, שוב הבחינה ישראלה שהחיוך נעלם. זה ערב שבת. כמה ימים לאחר מכן, כן? וגוון אפור משהו תפס מקומו, את מקום במצחו. ושוב היא שעתה עמו, אבל הפעם לחדר מיון. והורתה לרופא המחלקה לבצע אקו לב, אקו לא יודע מה. ובקיצור, הכל. היא מכירה את בעלה, והחששות שלה יש להם על מה לסמוך. ושוב שלושה ימים לאחר מכן הגיעו התוצאות. לא יאומן כי יסופר. מה אומר רב שמעון? הכל תקין. יחזקאל בריא למופת. כל הכבוד. הכליות, הלב, הריאות, הקיבה, הכל. בלי עין הרע לכולכם. כן? לכולנו. גם לי. באמת בלי עין הרע. יוצא מגדר רגיל לגבר בגיל 60 פעיל ויצירתי. אין דברים כאלה. אין. חלפו עוד כמים ושוב חזרו פניו שיחזקאל להיות מחויכים כבעבר. וגם הצבע הדמדם חזר לחייו ולמצחו. אני כשקראתי סיפור הזה לא יכולתי לעזוב אותו.
שקרתי שלוש דפים, זה היה בשלוש שנות בוקר שמצאתי את המכתב הזה בתיבת הדואר, לא יכולתי להירדם. חלפו עוד שלושה ימים ושוב חזרו פניו של יחזקאל להיות מחויכים כבעבר. וגם צבע הדמדם חזר לחייו ולמצחו, ישראל היום טוב ומינה שהנה הרכבת של בעלה חזרה לפסים עד 120 באושר, בריאות ואושר בעין. עד. יפה יצחק. זה לא לקח יותר משבוע, ושוב בבוקר יום שלישי מבחינה ישראלה שהפעם בעלה מקרין מבט מדוכא ומפוחד. גרוע מבעבר, הוא מנסה לסרח את עצמו לעסק, סוחב את עצמו ללמוד דף יומי, אבל זה לא זה. הוא נראה כמו חצי בן אדם, מיחזקאל יום טוב. היא ידעה בסדר ליבה שאין כאן שום בעיה בריאותית. זה כבר פעמיים בדיקות. זה הכל תקין, כמו שאומר הרב שמעון. אין בעיה בריאותית. ולא כל הבדיקות העידו אחת, לא אחת, שיחזקאל בריא. ייתכן שמשהו מייסר אותו מבפנים בתוככי ליבו. הרהרה, אישה טובה. אני חייבת לתחקר אותו כי ליבי לא שקט. נהייתה איש שבק, תחקירנית. וליל שישי התיישב יחזקאל על כיסאו בסלון, הוא בוהה באוויר. ישראל הרעייתו סגרה את דלת הסלון, הניחה כוס קפה שחור ומאבי לפני בעלה עם כמה הוגיות קינמון שהוא אוהב, יחזקאל. אשנדק. שור סרנק. מה לך יחזקאל? חביב אלבי, תגיד, תגיד משהו, תגיד, מה לך? כן, יחזקאל, אני מבקש שלך תספר לי מה מטריד אותך. פניך אינם כתמול שלשום פנתה אליו ברוך. הכל בסדר, ניסה יחזקאל ככה להתחמק בעדינות. מה זה אישה ככה, היא נודיקית, אז היא נודיקית. בעלי היקר, אני נשואים כמעט 40 שנה, ואני מכירה היטב כל קריצת עין, נדנות, שפתיים וכאב ראש שלך מעולם, אבל מעולם לא נראו פניך קוקודרות. שוממות מן החיוך הטוב הלב השופע מפניך. חיוך שמחה שמחיה נפשות. נו, תחייך יחזקאל, תחייך. רב שי, אפשר להגיד למישהו תחייך והוא יחייך? תן חיוך, יש כזה שיר. אבל כדי לחייך, אתה חייב לחייך למישהו. חייכת? הנה כולם מחייכים. זה מדבק, יותר מקורונה. אבל זה שמחייך, תחייך אליו. לכן תמיד טוב לחייך צדיקים. אדם מחייך, הוא משדר לאחרים דברים טובים. טוב, אז תחייך, יחזקאל ניסה לחייך, אבל גם הוא הרגיש שהחיוך שמבליח מפניו אינו אלא פרח נבול באמצע קיץ. הוא השעין ראשו על כפות ידיו, עצם את עיניו ושתק. אני שומעת, אני מבקש שתספר לי מה מעיק עליך ביקשה אשתו, אל תגרום לי צער, והלא אם אצטער ואבד משמחת החיים שלי, אזי מה יהיה על התא המשפחתי שלנו, הנפלא שלנו. יחזקאל יום טוב ברך לגם מכוס הקפה, עתה איתם מבטו לפינה גבוה בירכתי הסלון והתחיל לדבר. אתם רוצים לשמוע או נמשיך ביום אחר? לא, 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 כי אתה צודק. אבל מה עם השיעור שהכנתי? הכל בסדר. גם זה שיעור, גם זה שיעור. כל מה שיש פה במוסף זה שיעור. כל סתה הזה זה שיעור, תדעו לכם. מגילה יחזקאל. השם ישמור אתכם. החיוכים, המבטים שלכם זה שיעור. הזוהר היקר הזה בא מפתח תקווה לשמוע את השיעור, הוא אומר. באתי מפתח תקווה, אני רואה אותך בזה, באתי מפתח תקווה. השם ישמור אותו. השם יברך אותך, שיהיה לך זוהר בעזרת השם. כי שמך כן אתה. והלא, אם אצטער ואבד משחת החיים, אז מה יהיה על התא המשפחתי הנפלא שלנו? יחד של התאום ואמרנו, אגם הכוס, איתה את פניו התאו, אז צפוף מאוד, לך אני חוזר, כי אני לא מצליח להגיע מיד לשורה, הנה, אני מסמן אותה. מבטו, הפנת אותו לפינה הגבוהה בכלל הסלון והתחיל לדבר. מישהו רודף אחריי. מישהו כנראה מאיים עליי ואני מפחד.
אין לי שקט. אני חושש שזה איתות מבשר רעות. כיצד הוא מאיים עליך? זו הפעם השלישית שהוא בא אליי, הוא מביט לי עמוק בעיניים ואומר לי, יחזקאל, אני מחכה לך. בוא לבקר אותי, זה דחוף. אילן, אני מבקש לך שתבוא אליי, אני זקוק לך. אריק שרון, ראש ממשלה. יחזקאל, אני מחכה לך. בוא לבקר אותי, זה דחוף. בפעם הראשונה היה חסיד סימפטי, כמו אריק. אבל היה בקולו צליל תקיף, ממש כמו אריק. בפעם השנייה הוא היה תקיף ממש, אריק פחות, אבל היה תקיף, אבל עדיין. בפעם השלישית הוא אמר לי, יחזקאל, אם לא תבוא, אתה תגרום לי צער נורא. ואינני יודע לאן הצער הזה עלול להתגלגל. זה עלול להשפיע גם עליך לרעה, וחבל, יחזקאל, שתסבול בגללי. אני עשיתי לך טובה, אז תעשה לי טובה בחזרה. חבל שנסבול, חבל שתסבול. מי זה שאלה בהשתאות רעייתו, ישראלה, יום טוב? ומאיפה הוא פוגש אותך, האיש הזה? ולאן בדיוק הוא רוצה שתבוא לבקרו? איפה הוא נמצא? איזה טובה הוא עשה לך? יחזקאל גם עוד מן הקפה, מן התה, כן צדיק, השקיע את מבטו, מרתק, נכון יצחק? אני לך, אני קראתי, אמרתי, אני אקרא, אני לא צריך לזכור את זה עכשיו, אבל הקדוש ברוך הוא מנהל את עולמו, מה היה אנחנו בכלל? אנחנו יודעים מה אנחנו אומרים, מה אנחנו עושים. אנחנו מתפללים, הקדוש ברוך הוא שיכניס בלבנו, שכל הדברים שאנחנו אומרים ייכנסו בלב עם ישראל ויחזקו את עם ישראל. לא רואים שהמתים ולא מהכל. ממש, זה לא יאמן, זה פשוט אי אפשר להאמין. יב תור בעל ומכון חדש בקרבי, ורוח השם תדבר וגם ושמחה לפני. כן. סימון, אתה דבש אותה, אתה דבש, כינמון, הכל יש פה, אתה סבלנות שמשמור אותך צדיק. יחזקאל אגב מן ה... אם הרב סימון ככה משתתף בשיעור, משמע שזה עובד. תראו, זה שלוש דפים. אני קורא רק עמוד אחד, אני מפסיק אחרי העמוד הראשון. שבוע הבא, זוהר, אתה תבוא שבוע הבא לשמוע את אבו שרנה. בלי נדר, אם לא, תשמע את זה בפתח תקווה. יחזקאל אגב מן הקפה, השקע את מבטו באחד מספרי הספרייה ואמר, ישראלה, אשתו, הוא בא לי בחלום שלוש פעמים. גם אריק בא לי שלוש פעמים. אני רואה בחלומי זקן, הוא כבן 80, אין לו זקן, אין לו כיפה, הוא חילוני, אבל פניו מטושטשות. אני מרגיש בנימת קולו שהוא במצוקה, שהוא מוטט לי לבוא להצילו, אבל אינני מזהה את קולו, וגם תו פניו לא מוכרים לי. הוא רוצה שיבוא לבקרו, אבל אין לי מושג מה שמו. איכן הוא גר, מה טובה הוא עשה לי וכיצד הגיע אליו, הוא לא נתן לי רמז קלוש איכן אוכל למצוא אותו. תבין ישראל, אני מרגיש מן השמיים משדרים לי איתות שעליי להציל מישהו. אבל לא מעבר לזה, אני רוצה לעזור לו, להוציאו מן המצוקה, אבל כיצד, מי יראני הדרך, מי יגיד לי הנתיבה? אני לא בורח מחסדים, את מכירה אותי. אני אפילו רודף אחריהם. שלושה חלומות כאלה פעם אחר כמה מוטטו אותי. והנורא מכל, אינני יודע מה לעשות. למי לפנות? מי יוכל לאתר עבורי את האיש הזקן הזה? אתה מרגיש מאוים על ידי איש שבא אליך בחלום? עכשיו אני מבינה. מוזר מאוד. אתה לא מסתיקן, ואתה לא נורא אחרי פתרוני חלומות, אבל חוששני שהפעם עלינו לעשות צעד חריג. אני לא אתן לך לחלום ולישיש להרוס את חייך ואת חיינו. דומני יחזקאל שיש לי רעיון. סיכמה הגברת יום טוב את הדיון. חצי שעה לאחר מכן. נמשיך בשבוע הבא. זה מרתק, זה לא יעזור כלום. יש לנו 10 דקות
ואנחנו גם נגיד משהו על על השיין של פרשת השבוע, שש ימים תעשה מלאכה ובשביעי יהיה לך קודש לאכול קודש, מה הסמיכות? שש ימים תעשה מלאכה וביום השביעי יהיה לך קודש, מה הסמיכות? יחד עם קודש, מה הסמיכות פה? היו ימים שחפץ חיים, אתם יודעים, היה יוצא חפץ חיים. אנחנו נמשיך בחצי שעה אחרי שהוא סיפר את החלום והחליטה לעשות מעשה. האישה החשובה, ישראל היום טוב, עשתה איתו משהו, זה רק העמוד הראשון, כן? זה פה. זה פה. אחר כך יש את העמוד השני, ואחר כך את העמוד השלישי, וזה מרתק. חבר'ה, זה סיפור שתספרו אותו, לא יהיה לכם רע, אתם חייבים לא לספר אותו. דוד, מה שלומך צדיק? שם ישמור אותך נשמה. אז החפץ חיים, חבר'ה, החפץ חיים לא הפסיק לדבר על גאולה, לא הפסיק לדבר על משיח, לא הפסיק לדבר על שאיפה וציפייה וכיסופים למשיח, תדעו לכם. אין מה לעשות, זה החפץ חיים. כולם חושבים חפץ חיים זה משנה ברורה וקצת לדחות לשון הרע. לא, כל כולו, רבי חניבסקי לא היה מפסיק לצטט את גדלותו בציפייה לגאולה. מסיבת לכם שפגשתי ראש ישיבה שאמר, מה צריך כל כך, יבוא נקבל אותו. כן, יבוא נקבל אותו. ציפית לגאולה, שאלו אותך, ציפית לישוע, מה תגיד? טוב, בסדר, לא, כל אחד. בקיצור צדיקים, אנחנו נמצאים בתקופה שאנחנו, יש אירועים עכשיו, יש כנסים עכשיו, שמתכנסים וממש מבקשים את הגאולה ואת המשיח, בכל מיני מקומות בארץ. כדאי להשתתף בכן כזה, יש פה גם בירושלים, שמעתי. בכל מקום צדיקים, זה דבר חשוב, גם פה. גם פה? וואי, איזה יופי. כן, שם ישמור אתכם. אגב, ביום שלישי יש שיעור בקריית ים, ברחוב רמב״ם, בבית כנסת תארי שם, הרב משה לויטה. אז זה החבר'ה של קריית ים, תבוא, אני אבוא לשם, בלי נדיר, אם ירצה השם. אם לא בפקקי תנועה, לך תדע מה יהיה. בכל מקרה, אחים יקרים, אז הוא היה מסתובב להפיץ את הספרים שלו. הוא הגיע לעיירה אחת חשובה ונעימה. אמרו לו, הרב, יש כאן יהודי עשיר, בעל מפעל גדול של תחנות קמח. נו, יופי, יהודי עשיר, תחנות קמח, הוא בטח כמו חסד יום טוב. עושה מצוות, אחזר הולכים, אומר לו, קמצן, חסרן כזה, האצבע שלו ככה, והכי גרוע הוא מחלל שבת. מחלל שבת? וואי. כן, הרב, הוא מחלל שבת. כל התחנות שלו עובדות בשבת. הרב לא יכל לחכות. שבת היא מקור הברכה. יהודי מחלל שבת זה להוריד את השלט. אני לא יהודי. נגמר הסיפור. שבת. כל הסיפור של שמחת תורה היה עניין לשבת. כל מה שקרה לנו, הבוץ שחתמנו בפרצוף, זה היה הסיפור של שמרת שבת. הרב, איך המפעל הזה נמשיך? מה? המפעל שלא היה בלא שבת, כן. זה הסיפור, איזה סיפור, הפסיק. הרב שמעון זוכר את ההרצאות שלי. הוא זוכר שפעם סיפרתי שהיה איזשהו, זה לא היה מפעל, זה היה קניון. כן, זה היה קניון, זה היה קומפלקס אדיר שאולי איזה 2,000 מכוניות בשעה נכנסות פנימה. איך? במרכז הארץ, והיה מחלל שבת. וואי. סיפור בתוך סיפור. שבת, כן, שבת. לא עשיתי הפגנה, מה עשיתי הפגנה? אמר לי אחד שאמר, תשמע, הם מחללים שבת. אני, יש לי עסק שומר שבת. אני סוגר בשעה 3 בצהריים. כל הקליינטים הולכים לשם. קונים את כל הסחורות משם, אני סגור לי. אז מה אתה רוצה לעשות, לפתוח בשבת? אני לא, אולי תלך לשכנע אותו שגם הוא ישמור שבת. ככה אנחנו נתחרה בשווה בשווה. אמרתי לו, מתוך שלא ישמע, יבוא לשמע, אבל ממה אתה חושש? זה שהוא מחלל שבת, לא תהיה שם ברכה, כי השבת מקור הברכה. זה שאתה שומר שבת, אל תדאג, פרנסתך לא תקופח. בורא עולם לא מקפח פרנסתך, אף יהודי. זה ניסיון שאתה צריך לעמוד בו. שלחו לך ניסיון, תעמוד בו. אבל אני מוכן לעשות השתדלות כשיהודי שנכנסים אליו 2,000-3,000 מכוניות בשעה עם שמור שבת, זו זכות שנראה אם אנחנו נעמוד בה. הלכתי לרב שלי, אמר לי, אתה הולך והשם יצליח דרכך, אתה יד האריכתא שלי, אתה תסתדר, אתה יודע איך לדבר. אני הולך למקום הזה, נבהלתי. איזה פאר, איזה קול בו, איזה קניון, הכל מפואר,
הכל, מה זה דברים? אני שואל ככה לתומי, מישהו, תגיד לי, יש פה עובדים פה? אומר, כולם פה עובדים. אלפים פה, כולם. אפילו הקליינטים עובדים פה. מה, אתה יודע, מה הולך פה? יש פה, תראה לי איזה מנהל אחד. הוא אומר, לא מכיר מנהלים, אבל זה, הנה, זה אחראי פה, תסתכל. אני בא אליו ותגיד לו, של מי המקום הזה? הוא אומר, מי אתה? אמרתי, אני הבן של הקדוש ברוך הוא, מה אכפת לך? תגיד לי מי בעלים, בעלים של המקום הזה. אומר, יש פה שניים שותפים. אתה יכול לראות לי אותם? אומר לי, מי אתה? אמרתי, מה אכפת לך מי אני, מה? אתה לא יכול לראות שני... מה? אומר, לוקח אותי, ואני אפנה לכם מתפלל לקדוש ברוך הוא שייתן את חני, לכבוד השם נעשה, לכבוד השם. אז הוא אמר לי, אומר לי מרחוק, אומר לי, לא, אני לא אראה לך שום דבר, אתה רואה את אלה שני שיושבים שם בשולחן בצד שמאל, שולחן מלא וגדוש וזה, הם הבעלים של המקום הזה. אבל אני מזהיר אותך, אל תתקרב אליהם, הם שונאים חרדים, הם יעיפו אותך, לא בביתה, יהפכו לך את השולחן, הנה הזהרתי אותך, נתת לך עצה, אל תתקרב. אני בא אליהם, לא מכיר אותם, לא יודע מי הם, לא יודע את השמות שלהם. אני אומר, שלום חבר'ה, מסתכלים עליי, מאיפה נחת הדוס הזה, שלום חבר'ה. יעני, אתה הסתרת איתנו בגבולות, אתה ירית איתנו ב-RPG, אחת איתנו במסטינג, שלום חבר'ה. יעני, מה, מי אתה שאנחנו חבר'ה שלך? חבר'ה, תקשיבו, אני באתי אגיד לכם שאתם צריכים לסגור את המקום הזה בשבת. וואי, וואי, וואי. הוא אמר לי, אל תדבר איתם. עכשיו אני זורק להם את זה, לא ככה. כמו שאני מפעיל פצצת אטום ופותח את הנצרה והולך. סגר אחד ואומר לי, מי אתה? כי אני הבן של הקדוש ברוך הוא, מי אני? אני הבן של הקדוש ברוך הוא. שלח אותי הקדוש ברוך הוא להגיד לך שגם אתה הבן שלו. יש שבת. שהיא מקור הברכה, תראה איזה שפע בלי הנרן נתן לכם הקדוש ברוך הוא. למה לכם לאבד אותו? אתם רוצים לאבד אותו? חבל, אני בעד שיהיה. אבל שיהיה לפי רצון השם, מה אכפת לכם? אומר לי השני, תגיד לי, הוא שאל אותך מי אתה, אתה יכול להגיד מי אתה? אמרתי, אחר כך אני אספר לך מי אני, אבל בוא, תלכו איתי, מה אכפת לכם? אומר לי אחד מהם, את המקום הזה לסגור בשבת? כן. עוד פעם, את המקום הזה אתה רוצה שאנחנו נסגור בשבת? כן, שזה אני באתי. אומרת, אי אפשר לסגור דבר כזה בשבת. אי אפשר לסגור דבר כזה בשבת. תראה למה? אומר, אני אומר לך, אי אפשר לסגור, תראה מה הולך פה. זה עיר, עיר שלמה. מה, אתה רוצה לסגור עיר שלמה בשבת? אמרתי, כן, אם רוצים אפשר. אומר לי, תלך מפה, תעשה לי טובה, תלך מפה שלא נהפוך את השולחן עליך, תלך מפה. תראה חבר'ה, אני לא הולך מפה, אני באתי לשאול אתכם אם אתם רוצים לשמור שבת או לא, תחליטו. אבל אני אמרתי לך שאי אפשר לשמור שבת. אמרתי, אם אתה רוצה, אנחנו נשמור שבת. תגיד לי איך קוראים לך, איך קוראים אמא שלך, אני אתפלל עליך ועל שניכם, ואנחנו נשמור שבת. חבר'ה, פה אני עוצר. נמשיך שבוע הבא, מה לעשות? עוד מעט שתי דקות נגמר שוב, אנחנו באמצע חפץ חיים. כן, ככה זה, מה לעשות? סיפור בהמשכים. זה סיפור של עוד חצי שעה. הרב שמעון לא ייתן לי, יש עוד שתי דקות והוא צודק, צריכים ללכת הביתה עוד מעט. בואו נסיים רגע על ה... בניגוד למה שקרה עם הסיפור הזה של שניים האלה, עם החפץ חיים. הוא בא אל אותו אחד, אמר לו, תשמע, המפעל הזה עובד בשבת? אמר לו, בטח. ככה ענה לו בתרוזה כזו, עשירים, עשירים, עזותה, מה? בסדר, כאילו הסיום הוא אחר, אחרת לגמרי. חפץ חיים, אתם יודעים, מתק לשונו של חפץ חיים, הפנים שלו, העדינות שלו, הנועם שלו, הוא יכול להחזיר בתשובה אנשים רק מהמראה שמסתכלים עליו, לא צריך לדבר בכלל. אבל דיבר איתו בנועם, בעדינות, אמר, נשמע, יש מעלת שבת, יש מקורת השבת, יהיה ברכה, תסגור את המפעל בשבת, מה יש לך לעבוד? הגביר הזה, עקשן גדול אמר לו, התחנות, המתחנות, תמשיך לפעול ולטחון בשבת. חפץ חיים מבין מיד אם יש לו עסק. הוא יכל להמיס לב של אבן, החפץ חיים, אבל זה כנראה לב של בטון, זה לא כל כך פשוט. אמר לו חפץ חיים, תגיד למה זה עקשן? למה אתה מתעקש? למה אתה מתעקש? רבי,
כל יום המפעל הזה מרוויח 4,000 רובל, כל יום. יש לך, אתה הייתי 4,000 רובל? חמץ חיים הולך, מסתובב, מוכר את הספרים שלו בפרוטות, בגרושים, בחינם כמעט, רק להפיץ את התורה. בלי כמעט, אין רווח. הוא בעצמו הולך למכור אותם. יש לך תתי 4,000 רובל? אם יש לך תתי 4,000 רובל, אני סגור בשבת. זה הרווח שלי בשבת. אמר חפץ חיים, תקשיב, זה הרבה כסף, זה נכון. זה סכום עתק. אבל אתה יודע, כתוב בתורה, ששת ימים תעשה מלאכה. מה שאני אמר בפרשת של השבוע. וביום השביעי יהיה לכם קודש. טוב, מה הסמיכות? מה הסמיכות פה? אתה רוצה לדבר על זה, על שבת, אז תגיד, שביום השביעי יהיה קודש. מה, למה צריך להקדים? להגיד ששת ימים תעשה מלאכה. הסתכל לחפץ חיים בעיניים שלו ואמר לו, יהודי, אתה רוצה שהמפעל הזה יעבוד 6 ימים? אתה רוצה? התנאי הוא שהמפעל הזה ישבוד בשבת. התנאי שישבוד בשבת. אם ישבוד בשבת, יעבוד 6 ימים, ואם לא, לא יעבוד. רבי, אתה עובר לאיומים, אה? אתה עובר לאיומים, רבי, אה? מאיים עליי, אה, רבי? אתה חושב, רבי, שהפסוק הזה בתורה יסגור לי את המפעלים? ו-15 שנה המפעלים האלה פועלים כל יום, תוכנים, 4,000 רובל בכיס שלי. ואתה חושב שמשפט אחד בתורה יחסל את זה? החפץ חיים מזדעזע מהעזות, מהגאווה הסמוכה, מדברי הבלע. הוא לא יכול להישאר לעמוד לידו שנייה אחת, הוא פשוט קם והלך, לא, לא, אין מדבר אם ידבר. הם לא התנהגו ככה. אלה שבאתי לסגור להם את הכל בו, לא התנהגו ככה. הם אמרו לי, תראה, תלך מפה וזה, אבל ראית בתוכם שהתוקפנות שלי, הזות הזו של, אני הבן של הקדוש ברוך הוא, באתי להגיד לכם, זה דיבר אליהם משהו. בקיצור, אז מה, המשפט שלך יסגור את הזה, המשפט בתורה? קם החפץ חיים והלך. עברה שנה. חפץ חיים מגיע להריה נידחת, מתקרב אליו אדם בלוי, בגדים, סחבות, טלאים. רבי, צדוקיה, רבי תן לי משהו. הוא מסתכל לרבי ונבהל, חוזר שני צעדים אחורה. מסתכל חפץ חיים, צריך, רבי אתה לא מכיר אותי? מסתכל עליו חפץ חיים, אמר לו, אותך אי אפשר לשכוח. אותך אי אפשר לשכוח. הוא אומר לו, תדע לך הרבי, שהמשפט שאמרת אני סגר לי את המפעלים. שבוע לאחר מכן הגיעה ביקורת של מס הכנסה, המפקח הגדול של מס הכנסה עם העוזר שלו. הסתובבו במפעלים ומיד קלטו שהם הולכים לקסח אותי. אני הרבה עשיתי עלמות ונגד החוק וזה, והם קלטו את זה מיד. וכבר חיפשו מה זה, גם הם החליטו להזיג עוד איזה 10 פקחים שיבואו, לא מספיק, כי העבודה שלהם לא מספיק. אבל תוך כדי שהם הולכים ומסיירים, המפקח הגדול נפל לתוך מצחנה. נהיה סלט קצוץ. והעוזר פחד שיאשימו אותו, אז הוא הליל אליי שאני דחפתי אותו, כי שלא יגלו מה שאני עושה שם. והגזרו עליי גזר דין מוות מיד, אני ברחתי, לקחתי את כל, אבל את כל מזוודת השטרות שהיו לי, וברחתי, שיהיה לי מה לאכול. בדרך ראיתי שמה שהיה שם זה שטרות חוב ולא כסף מזומן. ואני כבר שנה מקבץ לבות. רבי, יש לך משהו לתת לי? שבת, 6 ימים תעשה מלאכה. כי היא מקור הברכה. עוד פעם צדיק? הקיצתם, הקיצת הקרב, תחישתם, נחשת חיה. היזהרו בתלמידי חכמים. חבר השם ישמור אתכם, יהיה החודש הזה, כי נביאתם בכלל חודש טוב, שמח, בריאות, אחות ימים, תחייכו, השם ייתן לכם ברכה ושמחה, הולכים לאור גדול, הולכים לגאולה, הולכים למשיח בית מקדש, והשם יזכה אותנו בעזרת השם, הקדוש ברוך הוא, אנחנו אוהבים אותך. הקדוש ברוך הוא, אנחנו הילדים שלך. דומני יחזקאל שיש לי רעיון, סיכמה גברת יום טוב את הדיון. חצי שעה לאחר מכן, תהיה לכם סבלנות של שבוע ימים לאחר מכן.
ברוכים תראו, זוהר כל זה נשאר, שאני שמור לך צדיק. שנאמר. בכבוד. אמן. אמן. אמן יהי שמי רבם מברך לעולם לעולמי עלמיה יתברך.